ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, יצאנו לדרך עם תוכנית נוספת. יש מטוס עם דגל ישראל באיחוד האמירויות. מתאים לעשות קצת קניות בדובאי. איך העיתונאים ככה מהשמאל? פתאום הכל מתאים, הכל איזה יופי, הכל יפה, הכל מושלם, הכל היה רע. בידוד, כל אלה שכתבו בידוד מדיני, מבסוטים על הראש. הם רבו מי ייכנס ראשון למטוס שנוסע לאבו דאבי. איי, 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 איי. מה לעשות? אין בידוד. יש מדיני. ככה זה עובד. בממשלת הימין. פריטטית, אבל זה לא משלהם. אתם יודעים, זה כבר נעשה הרבה זמן על ידי ראש הממשלה בנימין נתניהו. הם מתרגלים לטוב. הם רגילים לטוב. זה מה שיש. טוב, אז החבר'ה שלנו נמצאים שם באיחוד האמירויות. אנחנו נקפוץ בהמשך. אתם יודעים, כולנו ככה נבקר בסופו של דבר שם. אם תהיה מדינה ירוקה, אדומה, כל הסיפורים מסביב. יצחק ישוע, אלן. ערב טוב, שמח והיסטורי ומרגש. לפי החיוך שלך כאילו כבר היית בדובאי. עוד לא, אבל יכול להיות שעוד שבוע אנחנו יכולים לטוס לשם, כן? זה כל כך קרוב וכל כך מהיר, וזה באמת מרגש. הטיולים שלך ושל רן בר יושפט בהונג קונג זה מגדלים דומים בחלק מהמקומות. קצת מזכיר. אלי חזן, אלן. חג שמח צריך. חג שמח, כן, חג שמח. חג שמח, זה בדרך להסכם שלום, זה דבר נפלא. אין ספק ששלום זה דבר נפלא, שלום עם כאלה, לא עם שלום עם כאלה. בדיוק. זה כמו בגשש, שלום, שלום, ותלכו לזה, אתה יודע, כמו בגשש החיבר. שלא תבוא לי בחלום. זה סיפור אחר לגמרי כאן, זה הסכם כלכלי, הסכם ששווה כסף, בסופו של דבר כסף מדבר בין השאר בדברים האלה. בוא, אז סין חתמה עם איראן לפני כמה זמן על ברית, הסכם ברית, בעל השלכות כלכליות, אתה בטח מבין בזה קצת יותר. וצריך לזכור שישראל, יחד עם איחוד האמירויות, מי יודע איזה עוד מדינות יבואו, יחד בברית אסטרטגית עם ארצות הברית, זה בעצם זה מול זה באיזושהי צורה, שלא לדבר על היתרונות שיבואו מההסכם עם איחוד האמירויות. יש פה לדעתי שני דברים מעניינים. קודם כל, תראה איזה הישג מדהים יש לנתניהו. ואני כמובן לא מדבר על ההסכם עם האיחוד האמירויות, אני מדבר על זה שהוא גורם לשמאל להיות מחנה הרק לא שלום. זאת אומרת, כן. ברגע שמביא הסכם שלו עם עם איחוד האמירויות, השמאל הפך להיות מחנה רק לא שלו עם המדינה הזו. זה דבר אחד. דבר שני, יש כאן כמה רבדים. קודם כל, רובד שהוא ביטחוני. מדובר עכשיו על ציר, שמענו את זה מהאמריקאים, ארצות הברית, ביחד עם איחוד האמירויות, ביחד עם ישראל, יש פה איזשהו כוח אסטרטגי שמייצב את המזרח התיכון. זה ברמה הראשונה. ברמה השנייה, יש פה היבט כלכלי מטורף. רק התיירות, עזוב הכל, רק התיירות, אנחנו אליהם, הם אלינו, זה משהו שמשנה את כל האזור ומקפיץ את הכלכלה שלנו, גם הסחר, גם היכולת לשנה הדברים ממקום למקום, מהמזרח הרחוק לאירופה ולארצות הברית. ובנוסף, בואו נשכח, זה מתחבר לעוד דבר, יש לנו פה אויב גדול בעולם הזה שזה איראן, וכל מי שכל כך חושש לתת מטוסים, זה כאילו זה תלוי בנו, כן, ארצות הברית שואלת אותנו מה לתת ולמי, אבל כל מי שכל כך חושש מ-F-35 לאיחוד האמירויות, מעניין שלא אכפת לו שיש פצצת אטום לאיראן. אז אני אשים את כל הדברים האלה על המשקל ביחד. וכל אלה שקרו בהסכם אוסלו לתת להם נשק וטנקים, וזה פה. בדיוק. זה לא שם. צריך לומר שני דברים בהקשר הזה. אנשים ששרו על שלום מתנגדים היום לשלום, שזה מרתק. דבר שני, אנשים שחימשו את הרשות הפלסטינית ואמרו, מה אתם רוצים? ערפאת הוא פרטנר, יוצאים נגד חימוש של מדינה שעומדת מול איראן, מרתק לראות. זה לא אנשים, זה קוקו, אבל בסדר, כן. יש עוד דבר מעניין, שימו לב שבשבת האחרונה, איחוד האמירויות ביטלה את האיסור לחרם כלכלי עם ישראל. זאת אומרת שאם אנחנו הולכים לשנות ה-70, לחרם הערבי הגדול, ישראל ניצחה אותו באופן רשמי ביום שבת. הרי ברור, בלי לשלם שום מחיר. שום מחיר. עכשיו, השאלה זה כמה כסף ייכנס אלינו. דיברת על הכלכלה של איחוד האמירויות. תשמעו, זו כלכלה פשוט מרתקת, מה שקרה שם ב-30 השנים האחרונות. זה תמ"ג של 450 מיליארד דולר. הם צמחו בהכנסות שלהם. זה, קודם כל, זה המקום מספר אחד באזור המזרח התיכון מבחינת השקעות זרות. הכי הרבה כסף משקיעים בנסיכות הזאת, בכל האמירויות. הם צמחו ב-45% בעשור האחרון. זה מעצמת הייטק, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אבו דאבי נחשבת, דובאי נחשבת, המקה של הייטק, יש שם מעל 1,000 סטארט-אפים, יש שם השקעות גדולות. קרן העושר, קרן העושר הריבונית שלהם, שווה כ-$2 טריליון בנכסים ובהון נזיל. ולא דיברת על יעזור, שנייה, יש דברים יותר חשובים, צריך לומר את האמת, רק נעדכן, כרגע בסדרות יש שני פיצוצים שנשמעים באזור, מדובר בבלוני נפץ. הייתי בחלק מכלי התקשורת, רגיעה, חמאס, באמצעות קטר, חרטבונה, כל הסיפור הזה.
אז שני פיצוצים, שעדי פיצוץ שנשמעים כעת בגזרת שדרות, אנחנו יכולים להתקן אתכם שמדובר בבלוני נפץ. וכמו שאמרתי אתמול, מצד אחד, איחוד האמירויות, הדבר הענק הזה, שבאמת, ספק אם מישהו אחר חוץ מראש הממשלה נתניהו היה יכול לעשות את זה, אני לא שאני בספק, אני בטוח שלא. מצד שני, מול בלונים אנחנו לא יודעים להתמודד, וזה מה שקורה בעוטף. צריך לומר גם את הדברים האלה, בושה וחרפה. פשוט בושה וחרפה מה שקורה שם, ובושה וחרפה עוד יותר, עוד יותר, שאנחנו צריכים חמאס מוכן לרגיעה. מי זה חמאס הזה? מוכן לרגיעה. ישראל הגדולה, חמאס מוכן לרגיעה. זה לא יאמן, חבר'ה, זה פשוט לא יאמן. לא יאמן. בלון, כדור לראש, אצל הנייה, מה הסיפור בכלל? לא מבין, לא מצליח להבין את זה. תארגו אותי, תספרו לי סיפורים, לא יצליח להבין את זה ולא מוכן לקבל את זה. זה מתחבר בדיוק לאירוע שלנו בחברון רק השבוע, כשאנחנו לא חזקים, והצד השני לא מבין שהוא מתעסק כאן עם אנשים שיכולים לפגוע בו, אז הוא עושה... אנחנו לא משתמשים בחוזקה שלנו. זה לא שאנחנו לא חזקים, אנחנו חזקים מאוד, אנחנו לא משתמשים מבחינת איך אנחנו עומדים איתנים אל מול האירועים. לא מציגים את החוזקה שלנו. בסופו של דבר, אין לי שום הערכה ושום כבוד. הדבר היחיד שהערבים מעזה יצאו לעולם זה דרכים מיוחדות להרוג אנשים. זה הדבר היחיד שהם יודעים לייצא. ובדרכים מאוד מאוד פרימיטיביות, וחבל שאנחנו לא באמת מפעילים כוח כמו שראוי, כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל. אני רוצה אבל בכל זאת, בנימה אופטימית, לדבר על מה שאיציק פה דיבר עליו. אנחנו היום נורא נורא מוטרדים מתנועות החרם, מה שקוראים לו ה-BDS, ה-Boycott Divestment Sanction Movement, שזה כאילו, אגב, אני קורא מהתנועה להשמדת ישראל, אבל בכל מקרה אנחנו מאוד מתרגשים מזה. למה? כי, לא יודע מה, איזה זמר או זמרת לא יבואו לישראל. חרם הנפט שהיה בשנות ה-70 גרם לכך, מי שלא זוכר, שלכולם היה מכונית סוברו, כי אף אחד לא רצה לעבוד איתנו. חברות לא רצו לעבוד עם ישראל, הם עשו רשימה שחורה. מי שעובד עם ישראל, גם איתו לא נעבוד. זאת אומרת, זה כבר יצר גל שני. העובדה שעכשיו מדינות ערב אומרות, אנחנו מוכנות לעבוד עם ישראל, זה דבר נפלא. רק לפני שנה, אני הייתי בפאנל, לא משנה מי הבחור השני, מישהו ממקימי שלום עכשיו, והוא התחיל לדבר על השלום שצריך לבוא מפה, כלומר, המשוואה המעוותת של השמאל הרדיקלי, שרק אחרי שאנחנו נעשה שלום עם הערבים שיושבים בעזה וביהודה ושומרון, העולם ייפתח אלינו. כלומר, ישראל היא הבעיה. בא נתניהו ואמר, הפוך, ישראל היא הפתרון. אנחנו עכשיו רואים שכל העולם רוצה לעשות שלום עם ישראל, וערביי עזה ויהודה ושומרון פחות מעניינים את העולם, ובצדק. ההבדל בין היכולת שלנו לקיים יחסים של שלום אמיתי עם איחוד האמירויות, לעומת הערבים מעזה ויהודה ושומרון, זה שהערבים באיחוד האמירויות יש להם חיים טובים, הם מבינים מה זה להיות בן אדם נורמלי. הזהות הפיקטיבית של ערביי יהודה ושומרון ועזה, כל כולה יש לה מטרה אחת. להרוג אותי ושאני לא אתקיים. וזה ההבדל העצום בין השניים. רק תגובה אחת. יום טוב, בחר כותב, אני חייב את התגובה הזאת, אני אוהב אותה. בוא, אז אתה פשוט נמאסת. אתה מתפוצץ שלא לקחו אותך היום, אתה חוזר כל הזמן על עצמך כמו תינוק. תוסיף את המילה תינוק, כמו, לא כתבת, אני הוספתי. יום טוב, בחר, א', יכולתי לנסוע ולא רציתי, בוא נתחיל מזה. יש לי עיסוקים אחרים מה לעשות, לא רק הנסיעה הזאת. ב', חוזר כמו תינוק. זאת אומרת, מבחינתך, אם יש בלונים שמתפוצצים, לא לדווח. מבחינתך, אם יש טרור מעזה, לא לדווח. אז אתה ביביסט, אני לא. מה לעשות? אני ישראליסט. מה שיש, אני אומר. ולא מעניין אותי מה אומרים בכלל. תינוק, לא תינוק. תתרגלו, חברים. ומי שלא נוח לו, נשיונל גיאוגרפיק. אופה, בשלט, לא יודע איזה מספר זה. תהנו, כן. אני אמשיך. אני אומר את הדבר הבא. אמנון אברמוביץ' ב-1999, כאשר נתניהו הפסיד את הבחירות לברק, אמר שנתניהו לא יהיה אפילו הערת שוליים בהיסטוריה. וככל שעובר הזמן, אנחנו מבינים שאנשים כמו אמנון אברמוביץ', לא רק שהם לא הערת שוליים בהיסטוריה, אלא הם אפיזודה היסטורית. אז למה אתה מזכיר אותו? אני אגיד לך למה, משום יותר, ש... יותר, חברים, לא, יותר. לא, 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 בוא, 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 לא נכון, אני לא מסכים איתך. לאנשים האלה יש השפעה לא מבחינת זה שהם משפיעים על אנשים, אלא במובן הזה שהם תופסים מקום מאוד נכבד בכלי התקשורת, לצערנו, וצריך להעמיד אותם במקומם. גם אם תעמיד אותו 700 פעם, הוא ימשיך לפלוט שטויות. כמו נשיונל גיאוגרפיק, אותו דבר, לא טוב. מי שלא טוב, לא שלא יסתכל. אני רוצה לחזור שנת. אתה רציני היום. לא, אני שמח היום ונרגש. בכלל, אם אני בא הזאת. רגע, לא דיברת אבל על ההופעה הזאת. חופשי שיש שם. אז אתה עושה כך את הצד הכלכלי, אני אספר לך עוד משהו מעניין. אתם יודעים מה באמת מעניין? התלות שאיחוד האמירויות יכולה לייצר בישראל. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אבו דאבי, דובאי, זה ערים מאוד מאוד חכמות. יש להם את פרויקט דובאי חכמה, עיר חכמה, שמושקע המון כסף בלהפוך את המקום הזה להרבה יותר דיגיטלי, הרבה יותר טכנולוגי. ישראל היא האב גדול מאוד לסטארט-אפים של חדשנות בתחום הערים החכמות. יש פה טכנולוגיות שהאיחוד האמירויות מחפש. שימו לב,
הנפט והגז הטבעי הוא רק 25% מהתמ"ג, מההיקף של הכלכלה של איחוד האמירויות. הרי הם נכנסו לתוכנית אסטרטגית מלפני 30 שנה בערך, שאומרים, רגע, הנפט הזה בסופו של דבר מתישהו ייגמר. אנחנו צריכים לבנות פה מדינה שלא תסתיים ביחד עם הנפט. הם נכנסו לתהליך מאוד מודרני ומאוד מאוד טכנולוגי, והם מחפשים עכשיו הרבה טכנולוגיות גם לפתח אצלהם, אבל גם להשקיע ולהביא מבחוץ. לכן, אסטרטגיה שכוללת בתוכה שיתוף פעולה מסחרי עם ישראל, זה גם הסתכלות לטווח הארוך. זה רק מראה כמה פוטנציאל יש במשק ובמדינת ישראל לכל האזור הזה. וברגע שאתם יודעים, מוקד ההשקעות, המוקד הכלכלי, מספר אחת במפרץ, שלא יהיה לכם ספק, זה איחוד האמירויות. ברגע שהם יתחילו למשוך את כל הערך שיש בכלכלה הישראלית אליהם, אני מניח שהדבר הזה יפרוס כנפיים, ואנחנו נראה גם עוד הפתעות נוספות גם ממדינות אחרות, שירצו לראות עתיד יותר ברור לאזרחים. טוב, בואו נספר עוד שני בלוני נפץ ממש בדקות האחרונות, ממש עכשיו הרביעי, שלישי לפני דקה שתיים. זה קורה כעת בעוטף. ארבעה בלוני נפץ, לא תברה, בלוני נפץ. שוב, הבעיה זה לא הבנונים, הבעיה זה מי שמשגר אותם, ואני מסכים איתך, בוא, אז כדור בראש, אני לא מצליח להבין גם, העובדה שאנשים אומרים לי, אתה נורא קיצוני, אני אומר, לא הבנתי, יש פה אדם שניסה לרצוח אזרחים ישראלים, כל פעם הוא עושה את זה בדרך אחרת, פעם הם באים מהאוויר עם בלונים, פעם מתחת לאדמה במנהרות, פעם עם סכין, פעם עם רובה, אותה מטרה. היצירתיות שלהם היא איך להרוג. אנחנו מפתחים תרופות, מה זה מטען חבלה? מה זה מטען חבלה? הבן אדם, הבעיה אבל אנחנו צריכים להבין, מטען חבלה. אני אגיד לך מה מעצבן אותי, כי מה צהל עושה? לוקח חיילים שירו לכיוון הבלונים. הבעיה, האויב... אחי, זה נראה כמו פלנגות. האויב זה לא... כמו בלבנון שהיו יורים באוויר. נכון, האויב... מה זה חתונות? האויב זה לא הבלון, האויב זה המחבל, ואותו צריכים לחסל. טוב, חברים, ארבעה בלוני נפץ, לא תברה. תברה יש גם בדרך כל הזמן. ארבעה בלוני נפץ ממש בדקות האחרונות בעוטף, שניים בגזרת סדרות, שניים יותר קדימה לכיוון הרצועה. אין מה לעשות. וגם מי שכותב לי כאן, בועז, למה אתה לא מפנה טענות לגנץ? נו, באמת, מה יש פה? לגנץ אני לא מפנה שום טענה, שום כלום. וזה גם לא קשור לגנץ, הבלונים היו לפני גנץ. ובמדיניות הזאת הם גם יהיו אחרי גנץ, הם היו אצל בנט, הייתי היום את בנט עוקף את ראש הממשלה, בלונים, אותם בלונים היו אצל בנט. גם אצל ליברמן. אצל ליברמן בכלל. גם אצל יעלו. ליברמן זה בכלל. ליברמן זה גם היה, אני גם 48 שעות יעלים אותו. זה אצל ליברמן היו הרבה דברים. אבל אצל ליברמן היו הרבה דברים, היו דובי קוטב. והיה אצלו חוק, איך זה היה? תוך 48 שעות? לא, לא, לא. אין אמנות, אין אזרחות. אין אמנות, אין אזרחות. והוא הולך עם יזבק. אין אמנות, אין אזרחות. אחי לא יאמן. חוק עונש מוות למחבלים, גם זה אצל ליברמן. ומעל הכל, עטיפה של כל הלהיט הזה שנקרא אביגדור ליברמן, זה מילה זו מילה. שום מילה לא דומה למילה הבאה אצלו. לא לפני, לא אחרי. מה שבטוח זה שאנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נחזור עם עוד בלון, פחות בלון, כבר נראה, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, בהפסקה לא היה בלון, לפחות לא שאני יודע עליו. לכל מי ששואל למה אין שידור בפייסבוק של 0404 ביום השני ברציפות, יש איזו תקלה. עכשיו יתחילו קונספירציות. הפייסבוק עשו להם, לא, זו תקלה שלנו. מטפלים, עובדים, עשינו שיתוף עכשיו של מ-20 לדף של 0-4, הם מרשים לנו ב-20, אתם מבינים? יש שיתוף פעולה. זה לא כמו בממשלה, אחד יורה בשני, פה אנחנו עובדים ביחד. אז עשינו שיתוף, כן. אני רוצה להגיד עוד מילה כאן בנושא. בוא נעניבות שלכם היום וזה, אני חוזר, בהפסקה הבאה אני הולך לחדר הלבשה, לחזור. לא, הזדהיתי, התחבאתי בלי. מלחת שלי. כן, כן. יש טענה שדי משעשעת אותי, מגיעה בעיקר מהשמאל היותר רדיקלי, שאומרת, נתניהו לא עשה כלום. כבר עבדנו איתם ביחד, עזרנו להם בסייבר, בסך הכל מה עשינו? הפכנו את זה לרשמי. שזו אמירה, כאילו כל הפואנטה של יחסים בין מדינות זה שזה רשמי. אנחנו עובדים עם המון מדינות באופן לא רשמי. העובדה שזה רשמי זה מה שמאפשר לי לטוס לשם. העובדה שזה רשמי זה אומר שהם מרימים את דגל ישראל, ואנחנו מרימים את הדגל שלהם. זאת אומרת, הזלזול... וגם אומר למחבלים בעזה, אנחנו לא סופרים אותם. זה לא רק זה, זה לא רק זה. זה אותם אנשים, כאשר ישראל חתמה להסכם השלום המבורך עם ירדן, הם עשו חגיגות לא נורמליות.
וזה אותו מצב. גם אם ירדן היה לנו יחסים קודמים, אבל מה לעשות, זה ביבי וזה לא. כן, אבל אתם חותנים פה הרבה את קרדיט לביבי, אבל אנחנו צריכים... מה זאת אומרת? רגע, לא, הוא יש לו פאנץ', אל תדאג. אוקיי, קודם כל, אני חושב שההסכם הזה הוא מעל הכל לפני הכל דונלד טראמפ, ואני חושב שהעובדה... לא מסכים איתך בכלל. שבייחוד האמירויות כל כך לחוצים, כל כך לחוצים לעשות את זה לפני... רגע, אבל יש עובדה אחת שחייבים לומר. על ההסכם הזה, אתה מדבר על איחוד האמירויות. נכון. ראש הממשלה בנימין נתניהו עובד, התחיל לעבוד ולפעול מול איחוד האמירויות, ואני אומר לך את זה באחריות, עוד הרבה לפני שטראמפ התמנה לנשיא ארצות הברית. אוקיי, אני מסכים איתך, אני מקבל את זה. אני אומר שיש חלק גדול מאוד לנשיא טראמפ. ויש פה משהו מאוד מעניין. ובוא זה דווקא כן מתקשר לנתניהו. מה אנחנו מרוויחים ממערכת היחסים והגישה לבית הלבן? העובדה שלנתניהו יש טלפון מתי שהוא רוצה, כנראה לפי הדיווחים, לבית הלבן, אומר שמי שצריך אותנו יותר מכל, מי שמאוים במזרח התיכון, אנחנו צבא גדול וחזק שיכול להגן על עצמו. מה זה איחוד האמירויות? הם תלויים לחלוטין בערב הסעודית. הם צריכים, או כמובן, הם צריכים גם את הסיוע האמריקאי. שימו לב כמה לחץ ואיזה בהילות לסגור את ההסכם כל כולו, כולל טקס. בבית הלבן לפני נובמבר. כשמה המטרה מאחורי זה? איך שאני רואה את זה? טראמפ, בחירות. שטראמפ ייבחר. אותו דבר גם המטרה לקנות את בחרן ולהביא עוד הסכם שלום, ואותו דבר גם להביא את סודן. עכשיו, מה המטרה פה הגדולה באמת? שטראמפ ייבחר, כי הם צריכים אותו בקואליציה נגד איראן. ואתם יודעים מה זה מצחיק? למה הסיפור הזה מצחיק? שימו לב. בקדנציה ש... בחצי קדנציה, זאת אומרת, בארבע שנים, הוא כנראה הולך להביא שלושה הסכמי שלום, כאילו, זה לפחות לפי הדלפות. בשמונה שנים קודמות, הקודם, אובמה, קיבל פרס נובל שלום, שלום אחד זה, שהוא לא עשה. זה לא רק זה. אני אגיד לך עוד משהו. זה מדהים, אבל הסיסי מאוד מעוניין שטראמפ ייבחר לנשיאות ארצות הברית. זה מרתק. מצרים, מדינה, לכאורה, אנטי-אמריקאית, הנשיא שלה ועוד רבים. ששורפים בדגלים של אמריקה. בדיוק. האינטרס שלו שטראמפ ייבחר, והוא מציר את זה בראש גלי, בכל מקום. זה מרתק הדבר הזה. מה שנקרא, ערבים שונאים אחד השני יותר, הרבה יותר מה שהם שונאים את ישראל. אגב, על נתניהו, אני ארשה לעצמי, למרות שאני לא מומחה למשפחת נתניהו, אני כן מכיר קצת את העבודה של אביו של נתניהו, פרופסור בן ציון נתניהו, והוא בוודאי הייתה לו תפיסת עולם שהבינה את ההתרחשויות הגיאופוליטיות. ואין לי ספק שנתניהו ירש את זה מאבא שלו, ושכשהוא רצה לכונן את ההסכם שלום הזה, זה משהו שהיה לו בראש. זאת אומרת, כל פעם שרואים את נתניהו, יש לו תמונה בחדר של כל המזרח התיכון, כדי שהוא יזכור איפה נמצא. זה לא במקרה. אני בטוח שיש כאן חשיבה אסטרטגית שהיא לא התחילה אתמול ולא התחילה שלשום, ולכן כל מי שמלעיז ואומר, לא, זה בסך הכל, רק הפך את זה לרשמי, זה ממש לא, זה חשיבה. אני אתכתב עם מה שאתה אומר. הרי מי שמכיר את האידיאולוגיה של תנועת הליכוד, ג'בוטינסקי, ג'בוטינסקי ראה בבריטניה אורים ותומים. מי ששינה לו את התפיסה היה בן ציון נתניהו ב-1938-1939, שאמר לו, בריטניה ומעצמות אירופה יורדות. הכוח העולה זה ארצות הברית. אז הנה, התכתבת. היום יש פה גילויים. כן, אבל תשמעו, לא צריך להיות כזה גאון. אפשר להסתכל על המפה במזרח התיכון, לחלק את השחקנים, לראות מי נגד מי, ולתפוס את הצד הנכון. אז איך מחנה השמאל השני? אבל לי יש רק בעיה אחת עם ההסכם הזה. מה הבעיה? לפני שנה וחצי, רגע, אני חייב לסיים את זה. לפני שנה וחצי, ערב הסעודית, שזה השחקן הכי גדול והכי מרכזי במזרח התיכון, לצד, או מהצד השני של איראן, קיבלו טילים לארמונות של הנסיכים שלהם, מתימן, החוטים, שמונהגים על ידי קבוצות, זה מיליציות. פרוקסי של איראן. כן, פרוקסי של איראן. כמו חיזבאללה ואחר. מי היה מאמין? רק אז באמת הבינו את הצורך, כמה חשובה פה קואליציה האחידה, כולל ארצות הברית, כולל ישראל. ומה היה המחיר בלהביא את ארצות הברית לתוך הזירה הזו, באופן הרבה יותר אקטיבי מממשל אובמה? להביא את ישראל פנימה. והסיפור פה מאוד ברור, והעובדה שאנחנו נהנים מערכת יחסים טובה עם הבית הלבן, גורמת לנו להגיע למצבים כאלה שונים. נתניהו עם טראמפ. נתניהו עם טראמפ, זה משחק תפקיד מאוד מאוד חשוב. למה אתה נגד ההסכם? בוא תסביר לנו. אני לא אמרתי שאני נגד ההסכם, אמרתי שיש לי בעיה אחת עם הסכמים עם מדינות ערב. מה הבעיה? קצר את הדרך לתאילנד, בסוף זה יהיה רודוס. אתה צריך לתאילנד, אתה צריך להרגיש 11 שעות, 13 שעות. אני מכיר הרבה ישראלים שהסכימו איתך ולא בסינו. זה יהיה 4 שעות, זה לא יד, זה כמו רודוס. ביבי. תלך על מדינה רחוקה, תעשה את זה יותר רחוק. אין שום בעיה, פשוט אין להסתדרות להיות אחראית על הסכמי שלום, ואז זה יבד להסכם וכן הלאה וכן הלאה, וזה יתקע את זה. אל תדאג, גם תיקח את הכסף. הכל ביחד. טוב, דיברתם בגדול, אולי נקפוץ לזה כי הזכרת, ומדברים כאן מה יקרה אם יהיה, אלון כותב, מה יקרה אם יהיו בחירות בארצות הברית וטראמפ לא ייבחר. אז בואו נדבר בכלל על המרוץ הזה לנשיאות. נכנסת לעניין הזה, דיברת על זה. מה יקרה אם טראמפ לא ייבחר? עכשיו, אני אגיד את מה שאני אומר כל הזמן. אני בגלל זה לא אוהב את התלות הזאת בארצות הברית.
כי היום אתה איתו, מחר בא מישהו עם שיגעון חדש, ומדינת ישראל... לא, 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 שנייה, רגע, אתה היום באת... אני יודע שאתה על כחול ליכוד היום, אבל רגע, אני אפור, אני היום מהאום. אבל אני אומר, עדיין, אתה בא, אתה בונה משהו, מחר מישהו עם שיגעון אחר מעביר את השגרירות חזרה לתל אביב, וזה מה שיקרה גם, דרך אגב, שלא תחיו באשליות, יבוא מישהו חדש, אחרי עידן טראמפ, אם זה לא איזה אחד שבראש שלו, בכיוון שלו, לא איזה ניקי איילי כזאת, אני יודע מה, לא מכירים יותר ברמת הגולן, ושוב, אפילו אבן אחת לא ביהודה ושומרון, ומנהלים לנו את החיים, מחרתיים אחד כזה, יום אחד אחד כזה, וראש ממשלת ישראל יימדד לפי נשיא ארצות הברית. זה לא עובד ככה. זו מדינה היחידה שעובדת ככה. אין לך, א', אין לך ברירה, תן לי, אני אתחיל ברשותך. א', אין לך ברירה, כי אם העצמה... אני זוכר מי שאומר שיקמו את האף. כן, אבל הוא עשה... גם הוא השם שלו התחיל בבית. כן, אבל הוא עשה בסוף מה שהאמריקאים אמרו לו. כלומר, אחרי גם שהפציץ סקור בעיראק, ברוך השם, אז הוא ידע איך לשלוח משלחת לאמריקאים על מנת לשכנע אותם שזה מה שצריך להיות. בסדר, חלק מדיפלומטיה, זה בסדר. בסופו של יום, בועז, בסופו של יום אי אפשר בלי האמריקאים, זה דבר ראשון. דבר שני, צריך לומר, אלא אם כן מישהו חלוק פה עליי, דבר שני, צריך לזכור שגם אם ביידן ייבחר, אני מקווה מאוד שזה לא מה שיקרה, היחסים בין ישראל לארצות הברית הם יחסים עמוקים, אפילו עמוקים מדי. לכל היותר מה שיכול לעשות, יכול לחזור לימים של אובמה. האם הוא יחזיר את השגרירות? זו שאלה, אנחנו לא יודעים, תלוי מה היו ההתפתחויות, אבל ישראל חשובה מדי לאמריקאים. מה יכול להיות לנו בעיה? יש בתוך המפלגה הדמוקרטית אגף פרוגרסיבי שהולך ומתעצם. ואם נגיע לנקודת כובד, שבו האגף הפרוגרסיבי חזק... הולך להתעצם גם רק לא טראמפ, נכון? זה לא... נכון, רק, לא, לא, אבל גם... זה לא, כן, אגב, בדיוק. אם דיברנו פה לפני תחילת השידור על מפלגות בעולם, זה כמו שקורבין בבריטניה, הוא היה האגף הכי קיצוני במפלגת הלייבור הבריטית, והוא השתלט על המפלגה. אם נגיע לידי מצב שהוא מסוכן מאוד עבור מדינת ישראל, ואגב, זה גם משרד החוץ צריך להידרש לדבר הזה, כי זה, ואתם גם מתעסקים עם הסברה בינלאומית, כמוני, אנחנו נצטרך לתת מה שנקרא להידרש לעניין הזה. מה קורה אם האגפים היותר קיצוניים משתלטים על המפלגה הדמוקרטית? זה יצריך אותנו לחשוב אחרת. ביידן עדיין לא שם. ביידן זה סוג של אובמה, יכול להיות משופר, יכול להיות שלא. אני רוצה להזכיר, הוא מידידי ישראל בקונגרס, הוא לא נגד ישראל. זה צריך אותנו לעשות חשיבה מחודשת. כן. אז שוב, זה להתנהל לפי הקריזות שלהם. יש לך ברירה אחרת? כן. אני לא בטוח. כן, יש לי, אם המדיניות של ישראל למשל הייתה, בלי לפחד, שגרירויות רק בירושלים. זה מה שאנחנו מחליטים. מה, אתה, תגיד, אנחנו יכולים לבוא לאיטלקים, להגיד להם איפה תהיה השגרירות שלנו? אני שואל אתכם שאלה. אני לא חושב ש... בוא, תעשה סדר. קודם כל אני איתך, אבל ספציפית... סוף סוף תהייתי, של זה הבאתי אותך היום. אבל ספציפית בדוגמה הזו, זה בעייתי, כי לכל מדינה יש את הזכות, היא קובעת איפה היא שמה את השגרירות. זאת אומרת, אני איתך, אני חושב שאם כל... לא התחות, יכולה להחליט, הם יגידו לה לשים... מותר למדינה להגיד, אני שם את השגרירות, אתה לא יכול להגיד לאיפה לשים את השגרירות. מותר לה לשים את זה איפה שהיא רוצה. למה באת? יש ויכוח, יש ויכוח מה הזכויות שלה בתוך זה, זה באמת נושא יבש ומשעמם. אבל הרעיון ברור. הרעיון ברור, ואני דווקא איתך. למרות שאני כל חיים מתעסק בדיפלומטיה וחיבור היחסים והכל, למה אני איתך? הדעות בארצות הברית, גם מי שבעד ישראל, גם מי שנגד ישראל, רוב האמריקאים לא קמים בבוקר, מתמתחים ואומרים, מה קורה עם ישראל היום? אלא יש שתי גישות, אסכולות, תפיסה של ימין ושמאל שם שזה שונה מפה. תפיסה אחת אומרת, אתה לא מתערב למדינה במה היא עושה. זה יכול להיות גם מאוהבי ישראל וגם מסוני ישראל. ויש תפיסה שאומרת... לא רק ישראל. לא רק ישראל, ויש תפיסה שאומרת, אתה צריך להתערב. וזה גם יכול לבוא גם... מהימין וגם מהשמאל. זאת אומרת, גישה של בדלנות, אני לא מתערב, יכול גם לבוא מהרפובליקני. שטראמפ רצה להוביל אותה דרך. בדיוק. הזה. עכשיו, לכן אני אומר, יכול להיות שאלה נשיא שהוא לכאורה מאוד מאוד לא הוגן כלפי ישראל, וישראל עדיין יכולה לעשות מה שהיא רוצה, וזה בסדר. איפה זה יקשה עלינו? זה אומר שאין לזה מחיר. ועכשיו השאלה בטרייד-אוף של המחיר הזה. ואני, שאני, תפיסת עולמי, אם היא לא ברורה, החלת ריבונות על כל יהודה ושומרון בעוד דקה מעכשיו. אתמול. אתמול. גם אני מבין שיכול להיות שבן אדם יבוא ויאמר, רגע, שנייה, בדקה הזו זה טיפה מאתגר, מכיוון שהמחיר שאני אשלם יהיה בלתי הגיוני. זה מהבחינה הזו. אני רק רוצה לומר שבאמת היחסים הם מאוד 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 עמוקים. זה לא רק מי הנשיא הנבחר, זה מה קורה עם העם. ולכן, אגב, אני פחות חושש מחוסר הכרה ברמת הגולן או להזיז את השגרירות עוד פעם. את השגרירות היו צריכים להעביר לירושלים ב-1995, שנות ה-90. כל פעם הנשיא... נכון, נכון, כל חצי שנה, הרי שמה, ריצ'ור... לכן, אני איתך. את צריך קודם כל לראות מה אנחנו רוצים, אבל... נמשיך, אני אתן לך אחרי הפסקה. אחרי הפסקה אני רק אזכיר דבר אחד. את ההתנהלות של ראש הממשלה בנימין נתניהו מול אובמה.
אני בטוח שכל ראש ממשלה אחר מול אובמה היה מתרסק. ברור. נתניהו מול אובמה הלך נעם לו באום בפרצוף ובקונגרס, ועשה שם וטבלאות ושמות. זה לא רק... הלך נגדו, לא. זה רק מוכיח לכם שגם אפשר ללכת נגד. לא בתמונה. לא, אבל בוא נזכיר. בסדר, בתמונה. בוא נחזור ל-2009. אבל זה נתניהו, ברור שבתמונה. המתיישבים יצאו נגד נתניהו, המתיישבים ב-2009 יצאו נגד נתניהו להקפאה, מבלי להבין את המשמעות של מה שהוא עושה. שהוא משחק עם אובמה, הוא מביא אותו למגרש שלנו ומנצח בסופו של יום. אבל מה שאתה ציינת, בועז... היום רק ליכוד יהיה כתוב כאן וזהו, לא. אבל רגע, בוא נצא ואני חוזר אליך. הפסקה קלה ואנחנו... אני אוהב את החולצה שלו. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. טוב, חזרנו חברים, אני אוהב את הפתיח ואת המעברון החדש, אפשר לשים עוד, זה כזה כיף לשמוע את זה, כליל. כן, ארצות הברית. כן, אני חושב שאנחנו קצת יותר מדי חוששים מזהות הנשיא האמריקאי. ואנחנו כישראלים אוהבים לתת השוואה כאילו עיוורת בלי להתחשב במצב, במבנה השלטוני הדמוקרטי שם, ואנחנו אוטומטית משווים למה שקורה פה. פה ראש ממשלה הוא מאוד מאוד חזק, יש לו הרבה סמכויות, הרבה כוח. לקבוע כמעט הכל, אנחנו שמים לב. שם זה לא עובד ככה. ארצות הברית, אני חושב שזה המודל הדמוקרטי הכי יפה, הכי טוב, באמת הכי דמוקרטי בעולם. יש שם ביזור של הכוח. יש שליש סנאט, שליש קונגרס, ושליש הבית הלבן. זאת אומרת, גם אם יבוא ביידן, לעומתי ככל שהוא יהיה נגד ישראל, אני רוצה להזכיר לכם שאת החוק, כמו שציינת מקודם, להעברת השגרירות האמריקאית לירושלים, חוקק הקונגרס בשנת 95, נגד דעתו של הנשיא דאז, קלינטון. זאת אומרת, את כל ההחלטות בכלל החשובות, גם לצאת וגם לסגת מבייטנאם, בסופו של דבר, לסיים את המלחמה בבייטנאם, מי חוקק? הקונגרס, לא הנשיא. גם אם יבוא נשיא אחר, שזה יהיה ביידן, ולעומתי ככל שהוא יהיה, עדיין התודעה בארצות הברית היא בערך 75% תמיכה בישראל, לעומת בסך הכל 12% בפלסטינים. לכן המצב ערבים, של... ערבים, הלו. ערבים, סליחה. לכן המצב... לא סליחה, פה זה תשלום. אני רוצה עוד מילה, אם אפשר, לנושא הזה. יש ביטוי שאומר פני הדור כפני הכלב. למה? הכלב מגיע לצומת, הוא לא יודע לאן ללכת, הוא מסתכל אחורה, לראות מה הבעלים שלו אומר לעשות, ולפי זה הוא הולך. ואומרים שלפעמים ככה הפוליטיקאים, הם לא יודעים מה לעשות, הם מנסים לראות מה טרנדי, ולפי זה הם הולכים. המפלגה הדמוקרטית עשתה טעות איומה. עכשיו, אני לא רוצה לנבא קדימה, אנחנו עדיין לא בחודש ספטמבר, הבחירות בנובמבר. אבל המפלגה הדמוקרטית עשתה טעות אסטרטגית קטסטרופלית. כי היא הייתה ניזונה מהמחשבה שהמחאות בארצות הברית, זה רוב הציבור, צריך לא לממן את המשטרה, כן, לקחת תקציבים מהמשטרה וכן הלאה וכן הלאה, כי הם היו חיים בתוך הבועה הקטנה שלהם. והם גילו לאחרונה שמה לעשות, הרוב המוחלט של הציבור באמריקה, חוץ מהמתפרים הבוזזים, הרוב המוחלט אומר, מה פתאום, אם אני רוצה שיהיה לי ביטחון, אני רוצה שתהיה לי משטרה בערים שלי וכן הלאה, והם עכשיו עושים שינוי חד כל כך בקמפיין שלהם, נראה אם הצליחו להתאושש מזה. ועוד מילה אחת, יש בן אדם שיש לו עכשיו המון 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 על הכתפיים, ואנחנו צריכים לאחל לו בהצלחה. וזה גלעד ארדן, שעושה תפקיד כפול. הוא גם הולך להילחם באחד המוסדות הכי מגעילים שקיימים בעולם, שזה האום, והוא גם צריך להיות בארצות הברית כשהוא לא יודע אם הוא הולך להיות עם עוד ממשל טוב לישראל, אבל יהיה לו הרבה אתגר, כי כנראה ישראל תעשה הרבה הרבה מהלכים. או שהוא הולך לריב כל היום. או שהוא הולך לריב כל היום. אנחנו נאחל לו המון המון בהצלחה, כי הצלחתו, הצלחתנו תרתי משמע פה. כן. אלה ירימי מרימה אותנו ולוקחת אותנו לשלטון הפקידים. מן הסתם מרידור. כן, מי רוצה לקבל את הכבוד? לדבר על מרידור. שאול מי? זה מה שצריך לשאול. פקיד. שאול מי? אני אגיד לך שאול מי. שאול מי, שאול מי קבל? מי קבל כותרות? מי קבל כלי תקשורת בשמאל שנותנים לו כותרות? בועז, שום כלום, עובד. בסופו של יום, מה שהיה צריך לעשות נעשה. היה צריך לעשות את זה כבר מזמן, אחד כזה כבר מזמן היה צריך לעוף. אבל תקשיב, הפקיד לא הסכים עם מדיניות השר, הלך הביתה. לא מבין בכלל מה העניין. הדבר שהכי שישע אותי אתמול, הוא כאילו הקדים תרופה למכה. הוא הוציא את המכתב לתקשורת, בזמן שהוא יודע שהשר האוצר ישראל קצי... הולך להעיף אותו. עם היועמ"ש על מנת להדיח אותו מתפקידו. מעניין מה אומר, סליחה שאני כותב אותך, מעניין מה אומר ההסכם שלו, צריך לבדוק את הסכם העבודה שלו בכלל, אם היה מותר לו לעשות את מה שהוא עשה. אני מניח ש... לא בטוח, לא בטוח, עובדי ציבור לא בטוח במקומות כאלה, לא בטוח. אבל תראו גם, דיברנו מקודם על... עושים מה שרוצים פה, יותר מדי. מבנה של הפקידות הציבורית, טילרסון, שר החוץ האמריקאי. סליחה?
טילרסון. יש לא מעט בכירים בבית הלבן, בממשל הציבורי, שאו פותרו או התפטרו בעצמם, כי לא הסכימו עם הנשיא טראמפ. הם יצאו, אמרו, תודה רבה לנשיא על ההזדמנות, אנחנו הולכים הביתה, אנחנו לא מסכימים עם מדיניות שוב, אנחנו הולכים, אנשים טיפה יותר גדולים בקומה שלהם, במקצועיות ובניסיון, משאול מרידור. הרי, להבדל מחברה פרטית, גם בחברה פרטית זה ככה הרי, יש שר, הוא מביא את הפקידים שלו, הם צריכים לבצע בסופו של דבר את המדיניות שלו. נכון, הם לא יסמנים, אני קראתי את התגובות האלה, אבל הם צריכים לתת לו הצעות, בסופו של דבר השר מקבל את ההחלטה. עכשיו, נכון. מה שמעניין פה, נכון, כולם פה תפסו פוזיציה ולא הסתכלו עניינית. בוא נסתכל רגע על מה שקרה. מרידור, החל משלושה חודשים אחורה כבר, לא מסכים עם מדיניות השר, והוא גם אמר את זה פומבית. הוא התנגד לחלוקת הכסף, לגיטימי לחלוטין. אתה מתנגד? תלך כבר אז. זו המדיניות הכי משמעותית שהייתה, הצעד הכי משמעותי שהיה אי פעם בתולדות משרד האוצר. אם אז לא הסכמת, אז למה חיכית שלושה חודשים? המילה הזאת מתנגד לא באה לי טוב. לא תפקידו להתנגד. לא, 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 בועז, מה שחשוב. רגע, לא לתפקידו, אבל אני רק רוצה, שנייה, רק רוצה להסביר, שאתם רואים את ההתקפות האלה מצד אחד, גם אצל יאיר לפיד היה אותו דבר, שכחו, וגם גנץ שנכנס רק עכשיו משרד הביטחון, החליף את האנשים שלא מתאימים לו. נכון. ככה זה עובד. ומירי רגב נכנסה, והמנכ"לית הזאת לא מתאימה לי, מחליפים. אבל אני אגיד לך מה, ככה זה עובד. שכל אחד ש... משרות אמון. זה לא משרת אמון, אבל שכל אחד ש... לא, אבל אם אתה לא מאמין בו, הוא יכול ללכת הביתה, זה אותה נגזרת. זה לא רק זה, ב-2009. אבל שכל מי שצופה בנו שיחשוב, אם היית, כל ארגון שאתה כמנהל, מוביל עובדים, ולא משנה כמה הם עובד שירים. עובד מתנגד לך לך הביתה. אבל זה בדיוק, הם צריכים ללכת. גם אני רוצה דווקא לומר משהו ציפורי. אחר, על התקשורת הישראלית שהיא מאוד מטרידה. בשנת 2009, רם בלניקוב, הייתי אז עוזר של יושב ראש המסע המתן קואליציוני, לא הסכים עם מה שנתניהו הולך לעשות, והוא החליט להתפטר. שאגב, זה לגיטימי. זה גם משעשע משום שהתקשורת לא נתנה לו את הבמה שהיא נותנת לשאול מרידור כרגע. זה הסיפור האמיתי. ואגב, נכנסנו לעשור הכי מוצלח בתולדות מדינת ישראל, אחרי ההתפטרות שלו. זה הסיפור האמיתי, שכולם תפסו פה פוזיציה לפי עמדות של ימין-שמאל, ולא לפי העניין עצמו. זה לא ימין-שמאל, זה בעד ביבי, נגד ביבי. לצורך העניין עמדות פוליטיות, אף אחד לא התייחס לנושא עצמו. כי אם אתה יורד לשורש של העניין עצמו, אין פה ויכוח, אין יותר התייחסות לנושא עצמו. הפקיד טעה, הפקיד היה צריך ללכת. ואין פה, זה כל כך בינארי, זה אחד ואפס. לכן כל הסיפור פה, בסופו של דבר, סיפור תקשורתי, שכל התקשורת המיינסטרים תפסה פה צד פוליטי, כמו שאמרת, מי שבעד ביבי ומי שנגד ביבי, ורוב תקשורת המיינסטרים הייתה נגד ביבי, ואתה רואה שגם את כל הכותרות הן פשוט מביכות ברמה העניינית. נכון. אם אפשר, ככה בעדינות, אז אני אגיד ככה, קודם כל נעשה כאן הפרדה, יש משרת אמון ויש לא משרת אמון. זה לא משרת אמון, משרת אמון זה באמת בן אדם שמביא את האנשים שלו. זה רגע, זה חשוב, כי באמת אנשי, הפקידות זה אנשי מקצוע. על פניו, אם היינו בריטים, כן, המודל הבריטי, אז בן אדם פר ולא אכפת לו אם השר הוא ימני או שמאלני, הוא עושה מה שהוא אומר לו. קורה, באמת יכול לקרות שבן אדם אומר, צו מצפוני לא מאפשר לי, אגב, מרידור למיטב ידיעתי, הייתה לו תפיסת עולם יחסית ימנית כלכלית, כן? בדרך כלל מפתיע שתקשורת מחבקת אותו, כי התקשורת בדרך כלל... כי הוא נגד זה, המכתב הוא טוב נגד נתניהו וזה, זה סבבה. לגיטימי שפקיד בכיר ככל שיהיה, יגיד, אני לא יכול לקדם את המדיניות של השר. למשל, דוקטור מיכאל שראל, היה כלכלן הראשי. אמר, כלכלן הראשי, אמר, יאיר לפיד עושה משהו שמתמטית... כן, זה בדיוק מה שנתן את זה. מתמטית... 2014. כן, אומר, מתמטית מה שהוא עושה לא מתחבר, אני לא יכול לבצע את זה, אתה מבקש... לא רוצה להיות חלק מזה, בדיוק. נכון. לא זכה לאותן כותרות. שנייה, בדיוק. לא זכה לשום כותרות. לשום כותרת. קודם כל, זה לגיטימי, וזה בסדר. מה שמפריע זה מתחבר לי למה שאיציק אומר, למה עכשיו ולמה צריך לדעת את זה? זאת אומרת, מה זה כזה, למה זה עושה כל כך הרבה רעש? ונראה לי שפה באמת נהיה כאן איזשהו מין ספין תקשורתי, שהוא הפך את כל מה ימין, מה שמאל, הרי הוא עם מדיניות ימנית, אבל עכשיו הוא נגד נתניהו, אז אנחנו עכשיו נחבק אותו, זה לא עובד ככה. אני לא מזלזל אגב, יש כאלה שאומרים, צריכים ישר לבצע את המדיניות של השר. אני שיוצא נגד מדיניות הפקידים, אני אומר, זה לא ככה. פקיד בכל זאת הוא איש מקצוע. נכון. מותר לו להתנגד, מותר לו להתפטר, אבל תעשה את זה בטקט. אתה מבין שאתה כרגע civil servant, מה שאתה צריך לעשות זה לשים את מדינת ישראל בראש מעניך. לעומת כל מיני מפלגות עם קשקושים, פה זה באמת ישראל מעל הכל. אתה מרגיש שצו מצפונך לא מאפשר לך, אתה חושב שהמדיניות לא נכונה. אגב, כלכלית, אני מסכים איתו. אני מסכים איתו מבחינת הרעיון. היית צריך להתפטר לפני שלושה חודשים. למה חיכית, למה עשית את זה ככה, ולמה צריכים לקרוא את זה? אז היו כותרות אחרות, וחיכו שיהיו כותרות. זה באמת אתגר. רן, יש פה סוגיה אחרת. אני חושב שזכותו של הפקיד להתנגד, אבל בסופו של יום הוא רק מייעץ. נכון. משום שהשר מבצע, ולשר יש לך את הדוגמה הכי טובה בארץ, שמנו לוקחים דוגמה. היועמ"ש. כן. מייעץ, קובע, אז למדו.
אם הוא מלמד את כולם. תקשיב, מה שהדיפ סטייט עשתה, היא הרסה את מדינת ישראל בכל קטגוריה, וזה המצב, זה ידוע. זה גם ולא מאתמול. אני אגיד לך, חבר שאנחנו מדברים. מה שבאמת מצייר פה זה שמחר ההסתדרות תכריז על סכסוך עבודה במשק, ובמקום להתעסק בנושא הזה, בתוכנית המעולה ששר האוצר מתכוון להניח על השולחן בעוד שבועיים, אנחנו מתעסקים בשטות הזאת. מחר ההסתדרות החליטה שהיא תכריז על סכסוך עבודה בכל המשק, עם כל 700 אלף עובדיה. יושב ראש מתנגד לקיצוצים. למה? כי שר האוצר מציע עכשיו, במשבר הכלכלי הכי גדול, שאנחנו בחוף של 160 מיליארד שקל צפוי. סוף לקצץ במקום הנכון. איפה לקצץ? שימו לב, הוא מציע לקצץ מי שמרוויח 15 ו-20 אלף שקל בעם. עכשיו, בעם, שכר בחודש. עכשיו, שהתקשורת מיינסטרים לא תפיל את כל מי שצופה פה. הרי מה התקשורת מוכרת לכולם? ששר האוצר רוצה לקצץ בסקטור הציבורי. חלק מהתקשורת, חלק תהיו בעניינים. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, לא למורים, לא במורים זה לא יפגע, לא בעובדים הסוציאליים זה לא יפגע, לא בשוטרים זה יפגע. במי זה יפגע? בוועד נמל אשדוד, בוועד חברת חשמל, בוועד הרכבת. כל הדבר, כל מה שרע בסקטור הציבורי, כל השמנת, המנופאים שמרוויחים 70 אלף שקל בלי הצדקה, אותם עסקנים בוועד של הרכבת. עכשיו תשימו לב, מה שמצחיק זה שהם בעוד שבועיים הולכים להוציא את כל הסקטור הציבורי להגן על החזקים והשמנים. אני רוצה לשאול אתכם, העובדות הסוציאליות, העובדים הסוציאליים, ששופטים כבר כמה חודשים, האם הייתה שביתת הזדהות של כל הסקטור הציבורי וגם העסקנים בנמל אשדוד ובחברת חשמל עבורם? בוודאי הרי שלא. הרי אנחנו מוכיחים פה נקודה מאוד מעניינת. לא, יעלון לא קפץ להפגנה נכונה, אולי כל מה שאמרו על ההסתדרות, שהיא דואגת אך ורק לחזקים, מתקיים עכשיו. הם לא מוכנים לעזור לחלשים, אבל כשנוגעים בחזקים ובעסקנים למעלה שם שמרכיבים את ההנהגה של ההסתדרות, הם ישביטו את כל המשק. אבל איציק, זה ידוע שההסתדרות יצרה את מה שנקרא דרג א' ודרג ב'. היא דואגת לחזקים ולא לחלשים. היא ממשיכה בקו שלה. שנים. עכשיו, היום הם גם צירפו ואמרו, בר דוד, יושב ראש ההסתדרות, אמר היום, שר האוצר הוכיח, זה או אנחנו או השולמנים. הוא בחר בשולמנים. כאילו בא לומר, הוא בחר ברוב העם, באלה שמוכנים לעבוד קשה, באלה שאין להם קביעות. אלה אנשים פשוטים כמונו שקמים כל יום בבוקר וצריכים להזיק את הפרנסה שלהם. הוא אומר, השר הזה, אנחנו נראה לו בכנסת, אני שמעתי יום, הייתי בהלם. הוא עונה לו בתקשורת, הוא אומר, אנחנו נראה לו איזה כוח יש להסתדרות בכנסת, אתם מבינים? לא מעניין אותם, לא השולמנים, לא כל המדינה, ובטח לא העובדים החלשים במשק. מה שמעניין אותם, זה מי שמרוויח מעל 20 אלף שקל, אחרת לא התקיימו. הציבורי, ויש להם קביעות עד יום מותם. אחרת לא התקיימו, כן, בדקה. מה שמעניין בעיניי, זה שהם הצליחו לסובב את השיח בצורה כזו, שהם קוראים לאנשים אחרים, קפיטליזם חזירי. הכי חזירי זה הסוציאליזם הזה. איכשהו הם הפכו את הדבר הזה, ואנשים טובים אומרים, כן, צריך לעזור לחלשים, אני גם בעד לעזור לחלשים, זה לא החלשים, זה בדיוק הוועדים השמנים, העשירים, שאין להם שום מקבילה בשוק הפרטי. אבל זה נשמע כל כך טוב, הם כבר צריכו לשטוף את השכל לכל כך הרבה אנשים בקמפיינים המטורפים שלהם, שאתם שחושבים. רגע לפני הפסקה, תגובה של אוסנת קרני יוסף. ADV, זאת אומרת, עורכת דין. ואיפה נשיא המדינה, היא שואלת. לא אומר מילה על היום ההיסטורי, מעניין אותו מרידור. מה זה משנה מה הנשיא אומר? הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, החלק האחרון של התוכנית יפה פה. יותר מהר מהמטוס לאיחוד האמירויות. ברגע, יותר מהר מנסיעה לתאילנד בעידן החדש. טוב, מעניין מה זה יעשה לנו גם הקטע הזה של תאילנד. הנסיעה תתקצר, העלות פחות. וכקולי שנים. לא לוקחים את זה בחשבון, הרי נסיעה לתאילנד היא יקרה מאוד. ונסיעות למקומות אחרים, אתה יכול לקצר עכשיו את הדרך, גם הטיסה תעלה פחות. עכשיו, בגדים במלא עולים שקל בתאילנד, אנשים מחורקים מזוודות וקנו בגדים. אתה רוצה רגע, רוצה רגע לחלום איתי קדימה רחוק רחוק? כן. אם אנחנו מצליחים ליצור איזושהי קבוצה שמפעילה כל כך הרבה לחץ על איראן, שאין לה כבר את הפרוקסיס שלה, זה אומר שחיזבאללה נחלשת. אין זרועות. אם אין את הזרוע של חיזבאללה בלבנון, יש סיכוי, תיאורטי, שגם הסכם שלום עם לבנון. עכשיו, אם יש הסכם שלום עם לבנון, אמנם יש שם באפר בין סוריה לטורקיה, אבל אפשר לעשות איזשהו מעבר. תזרום איתי עכשיו, לא מחר, חזון לעתיד.
זה אומר שאתה נוסע לאירופה ברכב. אתה מבין מה זה עושה לכלכלה? אתה הגעת לגיל 80, אני כבר לא נוסע. אמרתי, תעשה את זה עכשיו. אנשים, לא יודע, מישהו ביקר פעם בארצות הברית ואמר, למה אין בישראל קוסקו? אין בישראל קוסקו, כי זה לא... רן, מה עניינים אחי? אתה בא לצידון, קופצים רגע לצור, צידון. לא לצידון, לאיטליה. אני רוצה גם לשם לנסוע, מה? שנות ה-30. מאיפה להביא דובדבנים? אנשים לא מבינים כמה... תראה, אני מעניין אותי... שלום לא מעניין אותי. מעניין אותי ביטחון, שלא יפגעו באף אזרח, שלא יפגעו באף אחד מהעם שלי. מעניין אותי סגסוג כלכלי, ומעניין אותי זכויות אדם, ובסדר הזה. אבל תקרא לזה איך שאתה רוצה, חתיכת נייר שלנו, זה לא מעניין אותי. זה מה שמעניין אותי. עכשיו, לעומת השוב, הערבים בעזה ובידה ושמרון, שאני רוצה למחוק את הזהות שלהם ולחזור לזה שהכל שלי, כי איתם לא יהיה שלום, אני כן מאמין שאפשר לעשות שלום עם כל השאר. למה? כי שלום זה דבר טוב, זה טוב לכלכלה. זה אומר שבמקום להשקיע כל כך הרבה כסף ואנרגיה וזמן בהתעסקות של ריבים מטופשים, אנשים יכולים לגדול ולצמוח. תחשוב שכל מוצר שאתה רוצה בא לך לפריימרק, מי שמכיר, אתה נוסע עם הרכב, עם איזה טרנזיט גדול, נוסע לאנגליה ומלא את זה. החיים יהיו הרבה הרבה יותר טובים. כמה זמן זה לאנגליה? עכשיו, לפני שאנחנו מגיעים לזה, לפני שאני אחרי זה מרץ אגיד שאני רוצה לכבוש. אלפי קילומטרים, זה הרבה. לפני שמרץ, יש גם באיטליה פריימרק, לא נורא. לפני שמרץ יגידו שאני עוד פעם רוצה לכבוש את לבנון, אז עדיין לא הגענו לשם. שמי יגידו? יש איזו מפלגה כזו, עוד מעט. אז זה משנה, מה הם יגידו? לא, צחק, קראו לי הימין המופרע. בכל מקרה, לפני שאנחנו כובשים את לבנון, באמת גם ההסכם הזה, זה מוזיל מחירים, זה מביא לך דברים לארץ שאתה לא היית יכול לדמיין, זה מקצר את הזמנים, זה עושה טוב למזרח התיכון, זה היציבות שאנחנו רוצים. רן, בשנות השלושים. רק לא בא לי, אבל משחק כדורגל, מכבי חיפה מול הפועל צידון, אני יודע. לא, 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 א', רק שתדע, בשנות ה-30 ו-40 היה גם כדורגל, ודרך אגב, יהודים מפלסטינה נסו לנפוש בלבנון. היה לא מזמן כתבה מרתקת על זה. נכון, אגב, הפעם... שהיא ארץ מדהימה. מה שמעניין, אני לא יודע אם ראיתם, היום הכתבה מאוד מעניינת, טור דעה בישראל היום של ערבי ישראל, של ערבי ישראלי שאומר, הדבר הזה הוא טוב לנו קודם כל. הרי ערבי ישראל לא מיוצגים פה, והכל היחיד שנשמע בו דרכם זה הנציגים שלהם בכנסת, שלא מייצגים אותם, שרוצים לייצג בכלל את הפלסטינים. את הערבי ניציג, צריכים לקרוא לזה. הערבים ישראלים כל כך הרבה מרוויחים מהסיטואציה, מהנורמליזציה עם המדינות האלה. הרי שם הם טסים, שם יש להם משפחה, שם יש להם קשרים תרבותיים. הדבר הזה מצמיח את כל האזור, את כל המדינה, זה מייצר נורמליזציה, מייצר אנרגיה, ומעל הכל מייצר צמיחה. המזרח התיכון יכול לצמוח ביחד רק עם ישראל. טוב, דיברת על זה, נקפוץ ליד לסוריה. יש דיווחים כבר שיוצאים עכשיו דיווחים זרים, ככל הנראה, על תקיפה שלנו. כשאומרים שנתניהו לא מתעסק בכלום, הנה, כל הזמן יש... על פי דיווחים זרים, כן, בואו. מה משגע אותי? יודע מה משגע אותי? שכשמשהו מתפקשש, אז מאשימים את נתניהו. כשמשהו מצליח, אומרים, זה לא נתניהו, זה קרה... תחליטו, או שיש כאן בעל בית. אבל אחים, זה לא היה משגע, לא הייתה לנו תוכנית. מה, תן לי שזה ישגע. צריך שיהיו דברים אלה. טוב, ססון. אין, אני מת על השם ססון. לימודים. חזרה ללימודים. פתיחת שנת הלימודים. מה מימו? אני תמיד תוהה. איך בסופו של דבר... הוא מה שתגיד לו, בום, טרח, חי, יופי. שים לב, מזכ"לית הסתדרות המורים, איך היא תמיד, היא בונה שלה, כל הקריירה, כל הקמפיין שלה להיבחר עוד פעם, בונה לראשון בספטמבר. הרי את כל הצרכים האלה אפשר היה גם להגיש מראש, ויכלה לסיים את כל הדרישות שלה הרבה מעבר. אבל היא חיה על השביטה, על הדבר הזה. אגב, הדרישות שלה גם מדברות על סקטור מאוד מצומצם בקרב המורים. הרי בסופו של דבר, מה היא מייצרת פה? היא מייצרת בעיקר שיח מאוד לא בריא כלפי ציבור המורים בישראל. תראה איזה תפיסה, איזה שיח נהיה כלפי המורים, בגלל הצורה שבה ההסתדרות מתנהלת. בגלל הצורה שבה ההסתדרות מנצלת את הכוח הכמעט חזירי שלה על כל המדינה. אנחנו כולנו יושבים פה שבועים, אני קורא, אני רואה, אני מסתכל על הערוצים האחרים, לא הרבה פעמים, אני רוב הזמן מסתכל על ערוץ 20 כמובן, מדי פעם אני מדפדף. אבל אני שם לב איך כולנו יושבים ופשוט שבועים של מזכ"לית הסתדרות המורים. מה היא תחליט? האם יהיה לימודים או לא יהיה לימודים? זה מראה שתי דברים. האחד, צריך לפרק את ההסתדרות כמה שיותר מהר. תבינו, כשנפרק את ההסתדרות, אנחנו לא נצטרך להמתין כל פעם עד הדקה 91 בשביל לדעת האם יש מחר לימודים או לא. שתיים, אנחנו גם נוכל לקבל מערכת חינוך הרבה יותר טובה, שמורים מתוגמלים בצורה נכונה, שמקבלים את הכסף בצורה שוויונית, ולא למורים החזקים, דור א' ודור ג', למי שיחס למערכת, לא רואה כלום. אבל אני רוצה לומר דווקא פעם, בצורה חריגה מאוד, שההסתדרות לא אשמה בכל, ואני אסביר. אנחנו, מדינת ישראל הציבה לעצמה יד שאמרה שכדי לפתוח את שנת הלימודים, צריך שיהיה 400 מקרים קשים שמתווספים. אנחנו כרגע בערך פי ארבעה מזה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו עשינו איזושהי טעות בהתחלה, עשינו סגר, הרגנו את המשק לחלוטין, ואז פתחנו אותו בבום. במקום לעשות מה שעכשיו קוראים לזה הרמזורים... הרמת לבנט עכשיו. אתה תבחר לזה למי שאתה רוצה, אבל אני מסכים עם הדבר הזה ב-100%. אני חושב שזו אמירה נכונה מאוד.
השלושה אירועים שמאתגרים את המשק כרגע, אחד מהם זה היה יום ראשון של סליחות, דבר שני זה פתיחת הלימודים, ודבר שלישי זה החגים. אתם יודעים, אבל... מי קרא לפתיחה מיידית של הסגר, אתה זוכר? בנט. נכון. הבנתי, אחלה, אבל חבר'ה, בואו מה שנקרא... זאת האמת. אבל זה משהו קרה. מה קרה? תקף. נכון. תקף. עכשיו, אבל זה צריך לומר שיש גם הבדל בין הגל הראשון לשני. ומה ההבדל? בגל השני יש לך גם ניסיון. אתה יודע כבר יותר מה זה הקורונה. בראשון לא ידענו כלום, אני מזכיר לכם, אנחנו מסכות. כן, אבל יותר ממה שידענו אז. אבל הגישה היא אחרת. אתה יודע מה, מדביק יותר, איך מדביק. אבל אז, אני מזכיר לכם, כפפות. ואז החליטו, אתם זוכרים בבתי ספר, כן מסיכות, לא מסיכות, חם, לא ידעו, לא ידענו מה לעשות. אסור לגוע במשטחים. רגע, אבל בוא... היה, הייתה את החברה שהוציאה ספרי למטבחים, תמתמו אותנו, תמתמו אותנו. אבל בוא... מטושים, ומה לא היה? הגל השני, אתה יודע יותר טוב, אתה צריך לדעת להתמודד עם זה יותר טוב. אבל רגע, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים פה, כי יש כאן בעיה אמיתית. ואני אומר, אני בדרך כלל אוהב לבוא ולהגיד לפרק את ההסתדרות, אני אומר, פה זה לא רק ההסתדרות, יש פה בעיה אמיתית. אבל זה גם ההסתדרות. זה בוודאי שזה גם ההסתדרות, אבל זה לא רק. מכיוון שא', יש לך כל כך הרבה אנשים שצריך לשאול אותם, גם בית הספר המקומי, גם המועצה האזורית, גם שר החינוך, גם שר הבריאות וגם צה"ל. עכשיו, יש פה אתגר, כי אם יש תיכון שלא יודע עכשיו תיכון בבת ים שהמנהלת חולת קורונה מאומתת, אז כל המורים כרגע בבידוד, אז אין לך כרגע תיכון שנפתח. לא נורא. אתה יודע למה לא נורא? כי בדרך כלל זה ילדים שיכולים להסתדר עצמאית, וההורים יכולים לצאת לעבודה. מה קורה כשזה קורה בגן ילדים? ולכן יש פה אתגר, לא יעזור כלום. יש פה אתגר, גם אם לא הייתה הסתדרות, יש פה אתגר שאנחנו עדיין לא יודעים איך לעבוד בו, ויכול להיות שמי שמשלח... אתגר לא רק חינוכי, הוא כלכלי. הוא אתגר שהוא גם חינוכי, גם כלכלי, גם פסיכולוגי. הוא מאתגר, זה יש גבול. אנחנו רואים ההתנהגות שלנו היא פחות מקפידה, וחבר'ה, אנחנו עדיין לא יודעים איך להתמודד עם זה. לפי התוכניות שהמדינה הגדירה לעצמה, שים בצד, בנט לא בנט, התוכניות שהמדינה הגדירה לעצמה... רק נגיד שהתקיפה שמיוחסת, לא מיוחסת עוד לישראל, אבל בסדר. התקיפה הזאת שמדברים עליה בסוריה, באזור דמשק, באזור שדה התעופה שם, נמל התעופה, מן הסתם, עוד איזה מחסן טילים, עוד איזה... משלוח. שום קשר לדבר הזה. אין קשר לישראל לדבר הזה. אני אמרתי שיש קשר? שום קשר. אני רק אמרתי שכנראה ישראל תקפה, אני לא אמרתי שיש קשר. אוקיי. רן, אני אגיד את הדבר הבא. זה הכי מצחיק אותי כל הקטע הזה של... כאילו, מי יתקוף? הגיעו האנגלים? לא, אבל האמריקאים תוקפים שם, כן. החייזרים מבלפור? מי? מי? על החללית? מי? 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 בסדר, אבל יש את הכללי משחק. זה לא אנחנו. דעו לכם, זה לא אנחנו. רן, אני אתחיל את הדבר הבא. אנשים שוכחים שכל הקורונה זה סוג של ניסוי וטעייה. למה אני מתכוון? חברים מהשמאל אמרו לי, תסתכל מה קורה באירופה. איזה יופי, מדינות ירוקות. ואז אתה מתגלה לך שהאירופים הם קצת אחרינו. למשל, חבר בלגי מספר לי על התפרצות שיש עכשיו בבלגיה. בגרמניה מספר הנדבקים רק עולה מיום ליום. כלומר, כל העניין הזה הוא של ניסוי וטעייה. כל העניין הזה של ניסוי ותהייה, ומה אני אגיד לך, אני לא מתלהב מבנט, אני לא מתלהב מאנשים, אני לא מתלהב מאנשים שאמרו דבר אחד כשהם היו באופוזיציה או שלא הייתה להם אחריות, ואז הם הפכו להיות שרי ביטחון, ועשו בדיוק אותו דבר, ואז הם חזרו לאופוזיציה ומבקרים את השיטה. השאלה עכשיו מה אתה עושה עם פתיחת הלימודים, הבנתי, לא אבין בנט, בואו נתקדם הלאה. ניסוי ותהייה, זה מה שאתה עושה, יש אנשי מקצוע, שם יתנו את המילה האחרונה, 10 שניות, כן. כן, אני חושב שהדבר הכי מרכזי בכל הקורונה הזאת, ובמיוחד פתיחת שנת הלימודים, זה הכלכלה. אנחנו, יחסית התל"ג שלנו, לא נפגע באופן משמעותי, הוא בערך 28%, זה בערך חצי מאירופה. הדבר הכי חשוב זה איך זה ישפיע על הכלכלה, וזה צריכה להיות הפריזמה שלנו. אז בגלל שדיברת בערב ולקחת לי את המילים, אני אגיד גם לך תודה, איציק ישוע, ואלי חזן, ורן בר שבת, וגם לכם בבית, תודה רבה שהייתם איתנו. מחר, יום שלישי, שפטל שמה, אם אני לא טועה. יהיו איתנו ואיתכם עם השאלות שלכם אחרינו מבזק החדשות שיסכם את היום הנפלא והמיוחד הזה. דברים פחות יותר, פחות טובים, כל מה שיש. עד כאן מהאולפן הפתוח, ניפגש גם מחר, המשך צפייה מהנה ולילה טוב ישראל.